סיור לאורך מרחוב מנחם שטיין, כל כך צמוד לשלוש ורוקח, והוא פחות מוכר. סיור לכניסה ישנה חדשה, פשוט מהממת. סיון הווינטג' ופה אנחנו בגב של מוזיאון גוטמן, מבנה זה חדש לחלוטין, שני, גם אנחנו גוטמן, מחודש. הרלסים, הבית הישן, מת ליפול, ומשמרים אותו. וואו, איזה יופי של כניסה. וכניסות. ומפה כבר חבירה לרחוב פינס, זה אומר שכבר תחילתה של תל אביב, אחוזת בית.